אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. אז יש לנו כבר 142 אלף רשומים, 714 דולר. אני מתקרב כבר לסוף החודש, נשאר איזה עוד יומיים פלוס מינוס. לא, 400 דולר הולכים על הדירה ועל ג'דה, אני חושב. וישאר לי משהו כמו 300 דולר, שאני כמעט כבר קרוב בשביל לקנות בייסיק קומפיוטר, כאילו מחשב נוסף, עמדה נוספת יותר נכון, ואני הולך לקנות את זה נראה לי כבר בפרק הזה, כי אני רוצה שלג'דה תהיה מחשב משלה, שהיא תעשה שם סרטונים, ואני אעשה סרטונים במחשב שלי, ומיד אחרי זה אני רוצה כבר להתחיל לעבוד על אולי עמדת בישול חדשה, או שאולי כל מיני שדרוגים למחשב שלי, נראה איך אנחנו זורמים מבחינת מבחינת הפרק של היום. אז בואו נעשה דבר כזה, בואו נעשה אנפאוז ונראה ש... רגע, הסרטון שלה בינתיים עושה צפיות, ואני חושב שהגיע הזמן שאני אעשה סרטון חדש לעצמי. לפני שאני אעשה את זה, אנחנו קודם כל צריכים לצייץ בפיפר, אז אני אעשה רגע פאבליש מסאג' שהצופים שלנו יהיו שמחים. כן, זה נראה לי הולך להספיק לנו. אז בואו ניכנס לכאן, נעשה ניו וידאו, ואני הולך לעשות סרטון על, על המתכון שעשינו באחד הפרקים הקודמים, שזה על הצלעות של צלעות בקר. אנחנו נבוא לכאן, אנחנו נעשה... אני יכול להמשיך עם הקוקינג טיפס, אני רואה שפעם שעברה הסרטון עשה יחסית טוב, אז בואו נעשה קוקינג טיפס, נעשה סכין, סטארטר נייף כאילו, ונעשה את הסמול סקילט, ובואו נעשה קונטיניו. פה אנחנו נמשיך עם, נעשה סטארט ריקורדינג, נעשה נקסט. טוב, אנחנו נעשה קודם כל אינטרו with 3D לוגו. זה פחות או יותר תמיד כל סרטון שלנו מתחיל ככה, פלוס מינוס. עכשיו, יהיה נחמד אם אני אעשה את זה, top ingredient. עכשיו, בפרק שעבר, או בפרק שלפני זה, פתחתי קלף חדש, שבעצם הקלף הזה הוא סוג של עולה על זכויות יוצרים, אז אסור לי להשתמש בקלף הזה. ואני כרגע לא רואה אותו, אבל כשאני אראה אותו אני אראה לכם מה זה הקלף הזה. עכשיו, בינתיים אני יכול לעשות את זה אולי. בואו נעשה את זה, אני יודע שזה... לא. בואו נעשה... אין לי מה לעשות, כאילו. בואו ניקח את זה וזהו. זה הוריד לנו קצת בקטע של הסקריפט, אבל אל תדאגו, אני כבר הולך לצ'פר בזה. בואו נעשה קודם כל את זה. יש לנו מלא מבחינת הצילום, חסר לנו רק קומדי וסקריפט. עכשיו אנחנו נעשה את הסקריפט, אז הנה אתם רואים, זה הקלף שאסור לי להשתמש, כי הוא כאילו עולה על זכויות יוצרים, אז אנחנו לא נשתמש בו, שזה קצת חבל. אז בואו נעשה את זה, ככה זה ייתן לנו את הסקריפט. אנחנו כבר כמעט אני גמור מבחינת זה, אבל זה עדיין לא ממש מספיק, אז זה טיפה מדאיג אותי חברים. שוב הקלף הזה, אני לא רוצה להשתמש בו. אז בואו נעשה את זה, את הפרוט פסטיבל. יופי, מעולה. אז מה שחסר לי כעיקרון זה הקלף של, של הקומדי. אז אני יכול לעשות כאן wave goodbye, ואני חושב שאנחנו נהיה סבבה לגמרי, זה כאילו מכסה על הכל. אז אני לא אצטרך בעריכה להוסיף כל מיני אפקטים, שזה ייקח את הזמן של העלאה ושל של הרנדרינג כאילו. טוב, אז בואו נתחיל לערוך, אנחנו נבוא לכאן. מכאן אנחנו נחבר את זה לכאן. מפה נחבר את זה לכאן. בינתיים, הכל הולך טוב. אני אשים את זה רגע פה. כי אני חייב להשתמש בקלף הזה בתכלס. אז בין לבין אני אהיה חייב לשים את זה. ומכאן אני אהיה חייב לשים כאן. ואני לא מאמין שסוף סוף יצא לנו סרטון מושלם. זאת אומרת, אמנם עדיין יש לנו 44 מתוך 45 מבחינת העריכה, אבל אנחנו כבר נעשה דבר כזה, אנחנו נשים את ה-Fade to Black, ויש לנו כבר 47 מתוך 45 בעריכה. עלינו על הכל ויש לנו סרטון פצצה. אני ממש מרוצה מהסרטון, קצת דאגתי בהתחלה שהוא יצא לא משהו, אבל הוא יוצא ממש טוב, וגם יש לנו רקורד חדש, New Record.
נעשה publish video. עכשיו, הבחורצ'יק קצת עייף, אז אנחנו נלך רגע לישון בזמן שזה עושה רנדרינג. monthly expenses, אז ירד לנו $407, נשארנו עם 375, וזה בדיוק מספיק למחשב חדש, אני כבר הולך לקנות את זה. בואו נעשה רגע moderate comments, זה ממש ממש חשוב, כי אני לא רוצה שאנחנו נהיה במינוס מבחינת ה... מבחינת הדבר הזה שצץ לנו כל הזמן כזה, שאומר לנו ש... אם אני לא עושה מודרת קומנס, אז בעצם... זה סוג שנותן לי עונש כזה. טוב, אז בואו ניכנס לכאן ונעשה basic computer או basic PC. עכשיו, זה אמור להיות בקומה השנייה. moderation bonus, אתם רואים? פלוס 7 interest in a future videos. 310 days? מה זאת אומרת? רגע, רגע. Great, I had a computer ready for recording videos, it wasn't exactly the start. אוקיי, בסדר. סבבה, אבל מה שכן... אוקיי, סבבה, זה 4 ימים, כי מקודם היה רשום לי 310 ימים, אז לא הייתי כל כך בטוח איך זה אפשרי. טוב, בוא נגיד שתעשה סרטון, make a video, ואני רוצה שהיא תעשה סרטון. על, אני חושב שעל זה, אני חושב שהיא תעשה על זה. אם אני אעשה למשל ספיד קוק. קונטיניו. עכשיו אני אגיד לה שהיא תעשה את זה על סטיישן מספר 2. כאילו על, על המחשב החדש. הקטע שהמחשב הזה הוא יחסית נחס, כי הוא כאילו ממש בייסיק. אבל אני אשדרג את המחשב שלה בעתיד, אז אל תדאגו. גם ככה היא, בינתיים היא לא צריכה כל כך, אתם יודעים, היא לא צריכה את המחשב שלי, כי גם ככה הסרטונים שלה לא ממש מכניסים הרבה צפיות והרבה כסף וכל הדברים האלה. אז אני לא דואג בקשר לזה, אנחנו נשדרג את העמדה שלה מתישהו בעתיד. עכשיו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני חושב שכבר נעשה עוד סרטון. כן, אני חושב שאני יכול לעשות עוד סרטון כבר עכשיו. זה גם יכניס לי הרבה מאוד כסף. אז אנחנו נמשיך לעשות עם, עם הסרטון הזה. ואני חושב שאני אלך עכשיו על explain recipe. ואנחנו שוב נבחר את הסכין ואת ה-small skillet. שיהיה לנו קצת גיוון, כי הרגע עלינו סרטון שהוא קשור ל... רגע, station 1, נכון? כל זה אני רוצה. start recording. נעשה next. כי הסרטון הקודם, מה שעכשיו הם מקבלים כאילו, שהם כאילו צופים בסרטון הזה. בואו נעשה את האינטרו. אז אני לא רוצה כאילו לעשות שתי סרטונים שהם יהיו על קוקינג טיפס, כאילו ברצף. זה הכרטיס שאסור לי להשתמש בו, אז אני אשתמש בכרטיס הזה. כן, נראה לי שזה הולך להיות סבבה. אני קצת כאילו מבואס כזה מבחינת הקלף הזה, כי קליתי אותו בהרבה מאוד פוינטס ואני לא יכול כזה להשתמש בזה, אבל מצד שני אני שמח שאני לא ידעתי מה אני קונה, כי אם הייתי יודע מה אני קונה אז הייתי קצת יותר בנחס כאילו. בוא נעשה funny comment. עכשיו אנחנו נעשה את ה-data flavor. אז זה חסרנו כעיקרון לחזק רק את הסקריפט. בזה שוב אני לא משתמש. בוא נשים את זה, זה ייתן לנו אחד לכאן ופלוס פלוס לפה גם. אני לא יודע מה לבחור. בוא נבחר בזה. כעיקרון זה יחסה לנו על הכל כבר, אז אני ממש מרוצה מזה, אני מקווה שבעריכה זה יצא טוב. וכאן אנחנו נעשה אמושנל. ובטייק האחרון אנחנו נעשה כנראה... בואו נעשה את זה. זה הולך להיות ממש טוב. כמה שיותר יתאים למה שרשום כאן, אז אנחנו נראה לי בעריכה יהיה לנו יותר טוב. מה רשום לי כאן? Go out, your fans, exact... אוקיי, אנחנו צריכים ללכת לאיבנטים. אני אנסה אולי ללכת לאיזשהו איבנט עוד מעט. זה הבסוף שלנו.
ננסה לראות איך אני מחבר את זה, שיהיה ממש טוב. נגיד זה לכאן. זה לכאן. ואם אני אחבר את זה לרגע שנייה, אני אנסה רגע משהו. אופה. אמנם יצא לנו כאילו 40 מתוך 45, זה לא אידיאלי, אבל אם אני אעשה את ה-fade to black, זה ייתן לנו 43 מתוך 45, שזה סבבה, כאילו, על שתי נקודות פחות זה לא נורא, אז בואו נעשה render, נעשה accept. רקורד חדש לא קיבלנו, אבל אנחנו כמעט קיבלנו, כאילו זה ממש חסר קצת בשביל הרקורד, אבל זה לא ממש משנה לי הרקורד הזה. כרגשי, improved your care 5. אוקיי, עוד אחד מהאלה שאנחנו עובדים איתם מסתבר שהם כאילו עלינו רמה עם זה או משהו כזה. לא הבנתי בדיוק איך הקולבריישן עובד פה מבחינת למשל אם אני עובד עם קוקה קולה וכאלה, איך אני בדיוק משפר את היחסים שאני אקבל דברים בחינם וכאלה, אני לא יודע. Oh my goodness, קיבלנו 22,000 רשומים מהסרטון הקודם. עכשיו בוא נעשה show video results. כן, הסרטונים שלה בסדר כזה. זה עוד כסף. Improve your cooking skills. New content, עלינו רמה, לא ראיתי אפילו שעלינו רמה. פתחנו שלוש דברים חדשים פה מבחינת הדבר הזה של המחשב. וקיבלנו עוד שתי light bulbs, שזה מעולה. אני רוצה רגע לראות מה קיבלנו, מה אני יכול כאילו לשדרג. למחשב שלי, אז בואו נעשה go shopping, וגם אם יש לי יחסית סבבה בכסף, אז אני יכול לקנות איזה משהו. Oh my goodness, זה עולה $840 למחשב חדש. Jesus. אני יכול לקנות בלו... לא מספיק לי כסף בשביל המיקרופון הזה. אני יכול לקנות את המסכים האלה? אני יכול, אבל... לא מספיק לי כסף. אני חושב שאני אקנה את השלושה המסכים האלה, זה הולך להיות מגניב. חסר לי ממש קצת כסף, אז אנחנו עוד מעט נעבוד על זה. בטח הסרטונים שלי ושלה יכניסו. בוא נעשה רגע איט. עכשיו, אני רוצה רגע ללכת לאיבנט, או יותר נכון, אני אנסה ללכת לאיזשהו איבנט. אני לא יודע אם יש לנו משהו קרוב שמתקרב. יש לנו את זה, שזה ממש בקרוב, אז בואו נעשה get ticket. לא יודע בדיוק מה זה, לאיפה אנחנו הולכים. אבל כן, בואו נלך איזה טיפה נגוון כזה, כי אנחנו גם ככה צריכים ללכת לאיבנט. אני גם יוכל טיפה להכין איזשהו ולוק שם או משהו כזה. עכשיו בואו נעשה publish message. אז יש לנו עוד יום אחד עד שהאיבנט הזה... הנה, הוא ממש מתקרב. עוד 22 שעות. אז אני רוצה רגע לאכול כזה והכל להיות מוכן. בואו אפילו נלך לישון כזה. אני רוצה שיהיה לי מספיק כוח בשביל האיבנט הזה, כמו שאומרים. טוב, הוא לא ממש ישן, להגיד לכם את האמת. הוא ישן קצת. וואו, זה הולך להכניס לנו מלא. כמעט, אני כמעט בטוח שהסרטון הזה יכניס לי קרוב ל-250 דולר. שזה ממש טוב. טוב, בואו נלך רגע עוד הפעם לאכול. אני רוצה שיהיה לי כמה שיותר נורות כאן, שאני יכול להכין ולוג ממש טוב בתוך האיבנט שם. ירד לנו קצת מהקטע של הקונטנט, לא יודע למה. וקיבלנו moderation penalty. כנראה לא עלינו מספיק סרטונים, אז בואו נגיד לה שתעלה עוד סרטון. למרות שאני כבר לא יכול כרגע, אז כשאני אחזור אני אגיד לה לעשות עוד סרטון. אנחנו כנראה צריכים פשוט לעשות מלא סרטונים אחד אחרי השני, כאילו בכמויות. נגיד יותר משתיים, נגיד
שתמיד בכל זמן נתון יהיה לי כמה וכמה סרטונים. בואו נדבר איתה, נראה מה היא מציעה לנו. בואו נעשה אוקיי. היא תביא לנו 180 דולר, אומייגאד. כן, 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 בואו נעשה אקספט. בואו נראה מה הוא רוצה. Can you do, I'll send you, no, wanna say no thank you, אני לא רוצה להעלות את הסרטון שלו. Record interview, זה הדבר החדש חברים. אני יכול לעשות record interview. זה בעצם איזשהו יוטיובר מפורסם כזה, אז אני יכול כאילו לראיין אותו. איזה מגניב. זה משהו חדש, ראיון עם יוטיובר מפורסם. בואו נעשה את זה. או שיט, אני בטעות לחצתי על ה... אומייגאד, חברים, לא שמתי לב. אני מתנצל. אל תכעסו עליי, לא ראיתי. יותר מדי התרגשתי כזה ולא הסתכלתי מה אני לוחץ. בואו נעשה את זה. מקווה שלא היה לי בעיה עם הקופירייט הזה שם. מינוס 2, בואו נעשה funny comment. אנחנו צריכים לחזק את האודיו. בואו נעשה את זה. כמה שיותר נקודות לאודיו זה יהיה טוב. הנה עוד אודיו. אז אני יכול לעשות את הפרוט פסטיבל. למרות שזה לא ממש מתאים למה שהיה רשום כאן, אבל סבבה. אני יכול לעשות... איזה טריקי זה חברים. טוב, בואו נעשה את זה. זה יוריד לנו קצת מכאן, אבל אין לי ברירה. כאן זה יוריד לנו אודיו אחד. אם אני אבחר בזה. אז אני חייב לעשות טופ אינגרידיאנט. אין לי איך לחזק את האודיו כאן. אוקיי, עכשיו יש לי איך לחזק את האודיו. זה, הכרטיס הזה בא בדיוק בזמן עם, עם הפלוס כאן. אוקיי, זה היה ממש קרוב. אבל נראה לי שיצא לנו סבבה לגמרי על אדיט. It when I go home. מה יש לנו כאן אגב? אני לא יכול לבדוק את זה? כרטיסים וזה נראה לי צריך להיות בבית שאני בודק את זה. אוקיי, אז... כאן סיימנו... בוא נדבר איתו בכל מקרה. I love cooking. אוקיי, אז הוא גם שף. קוראים לו פליקס. בוא נדבר גם איתו, ואז אנחנו נלך לאיבנט עצמו כאילו. נראה מה הוא מציע לנו. אוקיי, נעשה no thank you. זה נראה לי אותו אחד מקודם שדיברתי איתו. אני כמעט בטוח שזה אותו אחד. עכשיו, מה שאני רוצה לנסות, אני רוצה לרגע להצטלם בדבר הזה. אני לא יודע אם זה ייתן לי. Post for press, כי... הם רוצים שאני אהיה יוטיובר מפורסם בשביל זה, ואני לא יודע אם אני נחשב כיוטיובר מפורסם. אוקיי. You can leave now. Thank you for coming. אוקיי, עכשיו הוא לא כועס עליי. זאת אומרת, אני כבר סוג של נחשב כיוטיובר מפורסם. כי פעם שעברה אומר לי, אף אחד לא מכיר אותך, אז לך מפה. ועכשיו זה כבר לא ככה, אז הוא אומר לי, תודה רבה שבאת והכל. That's not a lot of people. בואו נשב בכיסא הרגיל שלנו, כפי שאתם יודעים חברים, זה הכיסא שאני תמיד לוקח. כעיקרון אני לא חייב לצפות בזה. גם ככה לא רואים שם שום דבר, אז בואו נעשה פשוט... כאילו בואו נלך פשוט הביתה, וזהו. אנחנו נעבוד עכשיו על האינטרוויו, נעלה את זה ליוטיוב, נראה בדיוק איך זה... איך זה הולך לעבוד, אני מקווה שזה... יעשה סבבה. יש לי גם כוח בשביל זה, אז בואו נעשה ריסיום. והפעם אסור לי לבטל את זה, כי אחרת אני אהיה בבעיה. פופ פילטר, ואנחנו נעשה... לא יודע למה זה מוריד לנו מינוס כאן. אז בואו נעשה את זה פשוט כאן, באפס, אני לא רוצה שאנחנו נהיה במינוס. נעשה בעומד דירקשנל. זה נראה לי הכי מתאים, סטיישן 1, סטארט אדיטינג.
אינטרוויו, אוקיי, נקרא לזה אינטרוויו. מעניין כמה זה יכניס, אני לא יודע אם כמה זה אמור להכניס לנו מבחינת הצפיות והכל. בוא נשים את זה כאן, נחבר את זה עם זה. מפה נעבור לכאן. פה נחבר עם זה. הנה, זה ייתן לנו 41 מתוך 45. זה כבר יותר טוב. נעשה fade to black. ויש לנו סרטון נראה לי מדהים. בוא נראה איך הצופים שלי יקבלו את האינטרוויו הזה. אוקיי, סקור חדש. עשינו אינטרוויו עם פליקס. נעשה publish video. אני יכול לעשות לזה מודרייט? לא, אני לא יכול לעשות לזה מודרייט. אוקיי, אז אנחנו... אין לך מה לעשות, כי אתה... כן, נעשה פליי מוביל... אוקיי, בוא נעשה את זה. סבבה? אם אין לך מה לעשות, אז תשחק במשחקי מחשב. זה יעביר לך את הזמן. טוב, בוא נגיד לה לעשות סרטון. make a video, אנחנו צריכים לעשות כמה שיותר סרטונים. ספגטי סטייק, זה מה שאני צריך לעשות בשביל הבחור שקראו שמה, אז... אני אגיד לה שהיא תעשה על... אם אני אגיד לה שהיא תעשה על זה... לא, הם לא אוהבים שהיא עושה על זה. אם היא תעשה נגיד על צ'יקן... ונגיד היא תעשה... ספיד קוק על צ'יקן... מקווה שיהיה בסדר? נגיד לה שתעשה את הסרטון הזה. כמובן שהיא צריכה לעשות את זה על סטיישן מספר 2, כי זה שלה שמה. נעשה אוטומטיק, נקסט. יופי. זה בינתיים עושה אפלודינג. בזמן שזה עושה אפלודינג, אני אלך רגע לישון. ואז אנחנו מיד נתחיל לעשות את, את המשימה בשביל הבחוצ'י כזה. מודירייט קומנטס. אוקיי, okay, עשינו איזשהו טסק, טסק קומפליטד, יש לנו כבר 410 דולר, שזה מעולה, הסרטון הזה אמור להכניס לי הרבה, אז אנחנו סבבה לגמרי, אני כמעט כבר יכול לקנות את, את השלושה המסכים האלה. טוב, עכשיו נלך רגע לאכול, שיהיה לנו טיפה יותר, טיפה כוח, יותר נורות כאלה שמה. יופי, נראה לי זה יספיק, אז אנחנו נעשה new video. עכשיו, לפני שאני עושה את זה, אני רוצה לרגע לראות מה הוא רצה שאני אעשה. הוא רצה שאני אעשה cooking tips ו-pro knife. אבל רגע, אין לי pro knife. רגע, חכו עם זה שנייה, חברים. אני רוצה לעשות רגע upgrade למשהו. נראה לי שיש סכין חדש שאני יכול לקנות. הנה, pro knife. אומייגאד, סוף סוף סכין חדש, כי הסכין שיש לנו זה הסכין ההתחלתי הזה שיש לנו כבר מלא זמן. אז בואו נקנה את, את הפרו נייף. אני לא יודע אם זה קנה את זה, בואו נעשה רגע עוד הפעם גו שופינג. זה היה ב... זה היה כאן? לא. נעשה גו שופינג עוד הפעם. הנה כאן זה היה. פרו נייף. You need to upgrade. הבנתי את הקאץ', הוא רוצה שקודם כל אני אשדרג את, את השולחן שלי ורק אז שאני אוכל לקנות את הסכין. אומייגאד, אוקיי, זה בעיה. כי נשאר לי שתי ימים לעשות את זה. בוא נלך רגע לעבוד מהר. מקווה שזה יספיק. זה יצר איזה 500 ומשהו. אני מקווה שאני אספיק בזמן, אני מה זה רוצה לעשות את המשימה הזאת, כי זה ייתן לי איזה, גם איזה 180 דולר. בוא נעשה כאן upgrade. צריך רגע לראות אם אני יכול לשדרג את זה. עדיין לא, זה יוצא 520. בוא נעשה accept. אז אנחנו נעשה דבר כזה חברים. הסרטון הזה עוד מעט... הולך להכניס לנו כבר כסף, ואז כשיהיה לי כבר את הכסף הזה, אז אני אוכל לשדרג את העמדה.
אבל אנחנו כבר נעשה את זה חברים בסרטון הבא, כי כבר נגמר לנו הזמן. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.